בעזרת השם אנחנו מתכוונים כמו כל שנה לעזור למשפחות עניות ונזקקות, שלא יחסר לשום משפחה יהודית בליל הסדר ובכל הפסח ממוצרי המזון כמו עופות, בשר וכדומה. כל מי שרוצה ליטול איתנו חלק במצווה הגדולה הזאת מוזמן להתקשר אלינו ולתרום דרך האתר או בטלפון, ובעזרת השם נזכה שכל עם ישראל לא יחסר לו שום דבר, ובזכות מצוות הצדקה והחסד נזכה לגאולה ברחמים ובחסדים. לתרומות חייגו 02-650-2929, 02-650-2929, או באתר העמותה. גם בזוהר הקדוש וגם רבנו ארי בשאר הכוונות שואלים את השאלה על מה התחייב עם ישראל בגלות כל כך קשה. כי גלות מצרים, סך הכל עם ישראל היו 210 שנה במצרים, אבל ה-86 שנה האחרונות, זה, אם אנחנו רוצים קצת לצייר מה זה היה, זה כמו השואה. כמו ה-5 שנים של השואה, זה היה 86 שנה. כתוב במדרשים דברים מאוד מאוד חריפים. זה הלשון של רבנו ארי, שמעולם לא היה כזה זמן קשה וגלות כל כך קשה לעם ישראל כמו שהיו במצרים. אז למעשה נולדו שמה, עם ישראל נולד בתוך מצרים. אז לכן השאלה, למה התחייבו בכזאת גלות קשה? אז רבנו ארי בשאר הכוונות, בדרוש א', בענייני ראש השנה, בענייני פסח, הוא מסביר שהכל זה היה בעצם בסוד הגלגול. הוא מסביר את השורשים, איזה דורות הם היו קודם לכן, זה היה דור המבול, דור ההפלגה, אחר כך דור סדום, ולמעשה הגלות הקשה התחייבה בגלל רק בסוד הגלגול, כי אחרת קשה מאוד להבין למה היה כאלה איסורים גדולים. מעין השאלה הזאת, אומנם בהקשר אחר קצת, אבל מעין השאלה הזאת היא גם רבנו ארי במקום אחר, בספר שנקרא שער הפסוקים, שואל את זה לגבי איוב. איוב היה כתוב, תם, איש תם יראה אלוקים, אז הוא שואל בעצם מה הסיבה שהיה רשות לכזה כתרוג עליו, מה הוא עשה? הוא עשה רק דברים טובים, איוב. למה הוא היה צריך לסבול כאלה איסורים גדולים? וזה למעשה, הנקודה המרכזית בספר איוב, זה הטענה של איוב כלפי הקדוש ברוך הוא. על מה ולמה? אני עובר את כל זה. אז גם שם רבנו ארי מסביר את כל זה בסוד הגלגול. זאת אומרת, כשיש, למעשה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול מהדברים האלה, שכשאנחנו עוברים בעולם הזה דברים שאנחנו לא מבינים למה אנחנו צריכים לעבור אותם, ובפרט בדור שלנו שעוברים כאלה דברים ולא מבינים, כל אחד לא מבין למה אני צריך לעבור כאלה תיקונים, צמצומים, הסתרות פנים, אז על היסוד שזה כמו שבגלות מצרים, כמו שבסיפור של איוב, במעשה של איוב, ובספר שער הגלגולים, זה כבר רבנו ארי כבר מביא הרבה דוגמאות על הנקודה הזאתי, שצריך לדעת, אם קורא לנו דברים שאנחנו לא מבינים אותם, זה הכל בסוד הגלגול. לכן זה כל העניין של הנקודה שהיינו, ואנחנו צריכים לתקן דברים שעשינו בעבר ואנחנו לא יודעים אותם, זה יסוד מאוד גדול באמונה ובהשקפה, הנקודה הזאת. מה זה הלכה למעשה? אז, בסדר, אז אם כך, מה אנחנו יכולים לעשות? אז אם יש כאלה דברים, מה זה אומר לנו? איך נתמודד איתם נכון? ופה יש יסוד מאוד גדול, ברגע שאנחנו מאמינים בזה ומבינים שיש פה סודות שאנחנו לא מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הניסיון שלנו זה לקבל באהבה ובשמחה. וככל שאדם, כי אנחנו לא יודעים מה לעשות, כי זה כבר דברים שיורדים עלינו משמיים, כמו שהאיסורים של איוב, הגלות של עם ישראל במצרים, ועוד מקרים שקורים, אז העבודה שלנו בזה נבחן האדם. זאת אומרת, ככל שאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא יותר באהבה או בשמחה, או על כל פנים, אנחנו לא מלאכים, אנחנו טוענים טענות, בלב שלנו אנחנו מרגישים מה שאנחנו מרגישים, אבל ככל שאנחנו מקבלים את זה יותר באהבה ובשמחה, למעשה נעשה תיקון יותר שלם. זאת אומרת, השלמות של התיקון זה על ידי הנקודה הזאת. לכן כתוב ש...
המפרשים בספר איוב אומרים שאומנם הוא לא מרד בשם, כי אשתו אמרה לו, תמרוד, תמרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, יש פה אי צדק. אז כתוב שאיוב לא מרד בשם. הוא באמת היה צדיק גדול, איוב, אז הוא לא מרד בשם. אבל בליבו היו טענות, ואם לא היה לו טענות בלב, הוא היה במדרגה של אברהם אבינו. זה הרי בגמרא, במסכת בבא בתרא, מובא שם דו שיח שלם בין הקדוש ברוך הוא לבין סמך מם שמקטרג על איוב. אז שואלים שמה, למה בעצם השטן כל כך קטרג על איוב? הוא כל מיני זה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, ראית את עבדי איוב? הקדוש ברוך הוא מתפאר בצדקות של איוב. אז מה אמר לו? השטן אמר לו, הוא לא זה. הוא לא כל כך צדיק, הוא צדיק, אתה משפיע לו אין סוף טובה. הוא לא עומד בניסיונות. אז הוא אמר, תנסה אותו. וכן הלאה, זה חוזר, הנקודה הזאת. כל פעם הוא מוסיף כתרוג, והקדוש ברוך הוא נותן לשטן לייסר אותו עוד ועוד. אז שם מובא, שואלים את השאלה, למה השטן כל כך קטרג על איוב? מה הייתה הסיבה שהוא כל כך התעורר לקטרג עליו? אז הגמרא אומרת, דבר פלאי. השטן חשש שהאהבה של הקדוש ברוך הוא לאיוב תהיה יותר גדולה מהאהבה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ועל כן הוא קטרג עליו כל כך. הוא קינה לאברהם אבינו. ככה זה תירוץ שכתוב בגמרא, תירוץ פלאי הדבר הזה. לא ידענו שהוא כזה אוהב גדול של, שאוהב אותנו, אבל באמת הוא מלאך שיש לו שליחות. אז הגמרא שם מספרת שפעם אחד המוראים, רבחה בר יעקב, דרש את הדרשה הזאת, שהשטן קטרג על איוב בגלל שהוא קינה לאהבה של, הוא לא רצה שהאהבה של הקדוש ברוך הוא לאיוב תתגבר, תהיה יותר גדולה מהאהבה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. אז רבחה בר יעקב דרש את הדרשה הזאת. אז הגמרא אומרת שבא השטן ונשק אותו בברכיים על זה שהוא לימד עליו זכות. אז אפילו הוא רוצה שילמדו עליו זכות. אז רבנו הרי מסביר למה באמת היה שורש כל האיסורים של איוב. השורש של כל האיסורים של איוב היה, כי הוא היה גלגול של תרח, אבי אברהם, וזה גם מסביר למה השטן לא רצה שהאהבה שלו, למה, איך הוא קישר את זה בכלל לאברהם אבינו, השטן. כי הוא ידע שיש ביניהם קשר גדול מאוד בין איוב לבין אברהם אבינו. ואף על פי שתרח עשה תשובה, ועשה תשובה גדולה, עם כל זה, זה לא היה מספיק כדי למרק את כל, את כל אבונותיו. ואז הוא בא בגלגול של איוב, ואז הוא תיקן את זה בשלמות. אבל חז"ל אומרים, שאילו היה שלם בליבו בקבלת האיסורים, אז היה ממש במדרגת אברהם אבינו. אז זו העבודה הכי קשה שלנו בעולם הזה, זה כשיש הרבה דברים שקורים ואנחנו לא מבינים למה הם קורים, ואנחנו צריכים להתגבר. זאת אומרת, העבודה זה עבודה, זה לא פתרון של כמו שלוחצים על כפתור, מדליקים אור או מחבים אור. זה עבודה של כל החיים, לא לכעוס בעצם בפנימיות שלנו, לא לכעוס על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת שתרח לא, זה לא היה פשוט. זה היו בדור הזה, הם היה להם דעת גדולה מאוד, וזה היה בבחינת לאחיס. עד שהוא חזר בתשובה, היה בבחינת לאחיס. כתוב שבשאר הגלגולים, אז רבנו הרי כותב, שלולי דברים כתובים, אי אפשר לאומרם. זה. הוא אומר שתרח בא על אשתו, כשהתעברה באברהם אבינו, אז הוא הקפיד לעשות את כל העבירות שיש בעולם. תרח הקפיד. מה זה העבירות? קודם כל היא הייתה אסורה מצד נידה, והוא עשה את זה בעל כורחה, כך כתוב, ועשה את זה בשביל להכעיס. זאת אומרת, הוא כיוון את הכוונות הכי גבוהות. להביא את הנשמה של אברהם אבינו לעולם, היה צריך לכוון את הכוונות הכי גבוהות בעולם. בשביל, כנגד. לולי דברים כתובים בשאר הגלגולים, זה דברים שאי אפשר להבין. על זה הוא היה צריך לתקן את הנקודה, הזאת. אז ההלכה למעשה, לגבינו זה לדעת שכל פעם שאנחנו לא מבינים, יש לזה סיבה. אין דבר שאין לו סיבה. לכל דבר יש סיבה, ואנחנו צריכים לקבל את זה, לעבוד על הנקודה של לקבל באהבה
את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה עצמו מתקן את הכל. כשאדם מקבל באהבה, זה מתקן את הכל. את כל הגלגולים, את כל מה שאנחנו צריכים לתקן, זה מתקן את הכל. אם דיברנו על הנקודה הזאת, נגיד עוד נקודה, שגם כן נקודה פילית. כתוב שבשעה שקרה לדינה את המעשה עם שכם בן חמור, שכמו שאנחנו יודעים, שתפס אותה ויענה אותה, אז כתוב, ויעקב החריש. שמעון ולוי, שהם מהגבורות, כתוב בזוהר הקדוש, שהם היו גבורות, הם לא יכולו לשתוק על כזה דבר, כמו שהם אחר כך אמרו, הרגו את כל אנשי שכם. והם באו ואמרו ליעקב אבינו, הכזונה יעשה את אחותינו. עכשיו, כשאנחנו קוראים את כל זה, כשאנחנו קוראים את כל המעשה הזה, עם מי אנחנו מזדהים בעצם? עם מי אנחנו מקבלים? שמעון ולוי. אנחנו מרגישים, לעשות כזה דבר, וגם יעקב אבינו היה אדם מאוד מאוד, כל המשפחה, מאברהם, יצחק, כתוב שאברהם היה נשיא בדור. זאת אומרת, כל העולם כיבדו את המשפחה. זה לא הייתה, כבר האבות היו יודעים בכל העולם בחשיבותם. אז גם כן, כל המעשה הזה, זה לעשות למשפחה של אברהם אבינו, אז יודע שזה היה הקפדה גדולה מאוד. אז שואל רבנו ארי, בשאר הפסוקים, הוא אומר, למה יעקב אבינו החריש? מה הסיבה ויעקב החריש? אז הוא אומר דבר נורא, הוא אומר, שהוא ראה שכל הסיפור הזה, זה היה התיקון של דינה. ובמעשה שהיה עם שכם בן חמור, היא נתהרה לגמרי. היא נתארה, הייתה תורה לגמרי. מה היה, למה זה היה, למה הייתה צריכה לעבור את זה? גם כן, באותו מהלך של סוד הגלגול. אז הוא אומר, דבר פילי, הוא אומר, שדינה, הבת של יעקב אבינו, הייתה גלגול של אמו של אברהם אבינו. והייתה צריכה לתקן, כמעין מה שהיה, שאברהם, היה עיבור של אברהם, והיא הייתה נידה, אמו של אברהם אבינו, אז עכשיו היא צריכה לבוא בגלגול כדי לתקן את זה, ועל ידי המעשה של שכם בן חמור היא תקנה את זה, ולכן שמה מרמז בעצם על מה היא באה לתקן. דינה, שזה אותיות, היא באה לתקן את הדבר הזה. אומר, אבל היא לא הייתה צריכה לסבול יותר איסורים. מדוע? כי תרח בגלגול של איוב היה צריך לסבול הרבה איסורים, כי הוא היה לאחיס. קודם לכן. אבל אמו, אשתו, זה קרנבו, אמא של אברהם אבינו, מה שהייתה צריכה לתקן, במעשה הזה היא תוקנה לגמרי. אז אומר רבנו ארי, ושמעון, אחרי שהוא הרג את אנשי שכם, הוא הבין, אז משמיים נתנו לו להבין את כל המהלך, והוא הבין שעכשיו דינה תאורה לגמרי, וכל המעשה בשבילה זה היה מקווה תארה, על כן עשה אותה לאישה. שמעון. על כל פנים קצת דיברנו את הנקודות האלה, זה לראות עד כמה אנחנו לא מבינים, עד כמה אנחנו לא מבינים בכלל מה נעשה בעולם. כשאדם קצת רואה מעבר לצדיקים, שרואים קצת מעבר למסך, אז הם מבינים שבאמת אנחנו לא מבינים בכלל מה, את מוראות העולם. ולכן ההלכה למעשה מכל זה, זה עד כמה אנחנו צריכים לעבוד על הנקודה של לקבל באהבה ובשמחת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ובקבלה הזאת אנחנו מתקנים בעצם את הכל. זה, עכשיו בכלל, בכל מה שכל המאורעות בכלל, בפרט ובפרטי פרטות. הייתי שאחד המקובלים, הרב הלל, אז הוא אומר, מה זה כלל ופרט ופרטי פרטות? כלל זה מה שקורה לכלל עם ישראל. פרטות זה מה שקורה לכל אחד. פרטי פרטות זה מה שקורה לנו כל יום. אז יש גם כבר יום שני, כבר זה לא כמו יום ראשון. רק אז כל יום זה... אז הכל... ובאמת, מה אפשר עכשיו לעשות? היום היא התקשרה לקרובת משפחה שלי, ואמרה לי, מה עושים? אמרתי לה, מה זאת אומרת מה עושים? אמרתי לה, באמת אין מה לעשות שום דבר. רק לדעת שיש בעל הבית לעולם, להמליך אותו. העבודה שיש לנו פה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא, לדעת שיש בעל הבית לעולם, ואנחנו לא מבינים מה הקדוש ברוך הוא עושה, אבל על אותו יסוד, זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. זה נקודה אחת שרבנו ארי כותב בעריכות מאוד גדולה על כל העניין של גלות מצרים. שכל האיסורים שעם ישראל, וזה היו דברים נוראים מאוד, מתעללו בעם ישראל בצורה מאוד מאוד חריפה וקיצונית, כמו שאמרנו, זה היה ממש שואה,
86 שנה, לא 5 שנים זה היה, זה היה 86 שנה של שואה, מה שהמצרים עשו לעם ישראל. והכל זה, להבין את זה, או לקבל את זה, זה הכל רק היה בסוד הגלגול, הנקודה הזאת. כשעם ישראל עשו את העגל, מה שקראנו בפרשת השבוע, אז ראינו יסוד אחד שהזכרנו אותו כמה פעמים, שמשה רבנו, כשהוא ירד, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד, כי שיחת עמך, אז משה ירד ולא התכוון להתפלל על עם ישראל. לא הייתה לו כוונה להתפלל על עם ישראל. הסיבה שלא הייתה לו כוונה, כי הוא אומר, תפילת שווא, אסור להתפלל תפילת שווא. מה הכוונה? משה רבנו לא ידע ולא חשב שאפשר לעשות משהו להמתיק את הדין מעל עם ישראל. הוא אומר, לפני 40 יום שמענו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. עכשיו עשו עגל, עשו עבודה זרה בהר סיני, באותו מקום ששמעו את הדיברות, באותו מקום עשו את העגל. אז משה רבנו סבר שעם ישראל, אי אפשר לבטל את הגזרה עכשיו מעל עם ישראל. הרב שאל איזה שאלה, הוא אמר, כל זה, למה זה קרה בעצם חטא העגל? והיה רעם כי בושש משה לבוא, איחר בשש שעות. ומשה איחר בשש שעות. אז הוא אומר, מה היה? הקדוש ברוך הוא יודע את הכל. הוא יודע שעם ישראל עשו את העגל. מה היה הבעיה לקדוש ברוך הוא להגיד למשה רבנו, שש שעות קודם לכן, תרד. תמנע את זה. הרי משה רבנו, אם הוא היה יורד בזמן, שתי דקות לפני זה, שש שעות לפני זה, אם הוא היה יורד, לא היה בכלל לחטא העגל. שאנחנו מתקנים את זה כל הדורות, את חטא העגל. אז הרב שאל על הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה רבנו, תרד אלה. אז אמר דבר נפלא, הוא אמר, שמכיוון שהיה להם בלב אמונה שעגל יכול לעזור להם, אז הוא אמר, אם כך, אם אתם מאמינים שעגל יכול לעזור לכם, אז תעשו עגל. וזה יסוד מאוד גדול. מה שהרב אמר זה יסוד מאוד גדול. מה שיש לנו בתוך הלב, אנחנו לא יודעים שצריך לעבוד על זה וצריך לתקן את זה. למה אנחנו לא יודעים? כי דברים, זה דברים נסתרים בתוך הלב שלנו. אז אנחנו לא יודעים, אדם יכול להיות למשל, במידת, שהוא מאוד כעסן מתוך הלב, אבל הוא לא יודע שהוא הוא לא מכיר את המידה הזאת. אחת לכמה ימים הוא מרביץ למישהו, או כמעט מרביץ למישהו, אז הוא לא מייחס לזה חשיבות גדולה, בפרט שהוא לא מרביץ. אבל הוא לא יודע באמת, בסדר, ברוך השם שאנחנו לא מרביצים, אבל צריך לדעת, אבל בתוך הלב יש לנו מידת הכעס, ובעצם כל מתן תורה, כל בריאת העולם זה לתקן את המידות בפנים, בתוך הלב שלנו. ברגע שיש מידה בתוך הלב, או איזושהי תאווה, והאדם לא יכול להתעורר, או לא מתעורר, או שלא יכול להתעורר עליה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא מוציא את זה החוצה. ולמה? למה הקדוש ברוך הוא מוציא את זה החוצה? זה מה שהרב אמר. אם אתם מאמינים שעגל יכול לעזור לכם, אם אתם מאמינים שעגל, אז תעשו עגל. ועכשיו תראו שהוא לא יכול לעזור לכם. זה יוצא החוצה, והקדוש ברוך הוא מוציא בעצם, מציף החוצה את כל מה שיש לנו בתוך הלב. לפני למעלה מ-30 שנה, היה לי איזו שיחה עם האדמו"ר מפוריסוב. אז הוא אמר את זה כמה פעמים, אבל בשיחה אחת הוא קצת התמקד. ביררנו את זה, מיקדנו את זה, הוא מיקד. אז הוא אמר, עוד מעט אתה תראה איך שכל העולם מתהפך. אמר, השחור יהיה לבן, הלבן יהיה שחור, האפור יהיה ירוק, הכל העולם מתהפך. ואז הוא גם אמר, אתה תראה אנשים עם פאות, שמגלגלים את הפאות סביב הגרטל, רצים אז בירושלים, לרחוב יפו, זה דיזיגוב של ירושלים, ואנשים ברחוב יפו רצים לכוללים, ואתה לא תבין שום דבר. אז הוא הסביר למה, אמר למה, כיוון שהגאולה, הפנימיות של הגאולה, המהלך הפנימי של הגאולה, זה שהקדוש ברוך הוא מוציא מתוך האדם הכל, ושם על השולחן, טוב ומוטב. את שתי הצדדים. ואז האדם באמת יכול לבחור. האדם יכול לבחור אם הוא בוחר בטוב או בוחר. והכל זה חייב לצאת החוצה. שמעתי, קראתי בשם אחד מגדולי הדור הקודם, אני לא זוכר אם זה היה הרב גלינסקי או אחד מגדולי הדור הקודם, שהוא שאל שאלה, הוא אמר, הרי משיח יבוא גם שאנשים יהיו לגמרי חייבים. זה מה שכתוב, דור שכולו זכאי כולו חייב. לא כל הדור זכאי או כל הדור חייב, אלא כל אחד בדור יהיה או כולו זכאי או כולו חייב.
אז השאלה הידועה, אז למה כולו חייב, מוכן לקבל פני משיח? כי כולו חייב, זאת אומרת שכל האמת צפה החוצה, והוא יראה שהוא מורד במלכות השם, והוא כועס, ופתאום בשלב מסוים הוא יתחיל לדבר האמת, ואז שיבוא משיח, יהיה לו כזאת בושה, שהוא כל כך מרד וכל כך נגד השם, שבבושה הזאת הוא ראוי לקבל פני משיח. זה, וזה מחסדי הקדוש ברוך הוא, המהלך הזה. אז הנקודה של העגל הייתה בעצם להוציא החוצה את מה שעם ישראל היה תמון בתוך הלב של עם ישראל. אז משה רבנו אמר, על כזה דבר אין מה להתפלל. אי אפשר להתפלל על כזה דבר, אין מחילה על כזה דבר. כשהקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו לא מתכוון להתפלל, אז הקדוש ברוך הוא פתח לו פתח. וגם זה ללמוד שאיך הקדוש ברוך הוא מרמז לנו רמזים. אפילו למשה הוא מרמז לו רמז. מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, ואתה עניחה לי, ואיחר אפי בהם ואחלם, ועשה אותך לגוי גדול. ובדעת הפסוק הזה הרבה הרבה הבנות והרבה עומקים יש בו, אבל בפשטות בוא נראה מה הקדוש ברוך הוא אומר לו. אני רוצה לכעוס עליהם, ואני רוצה גם לחלות אותם חס ושלום מעל פני האדמה, ואחלם. מה יהיה תיקון העולם? דרכך. ובעצם רבנו ארי מסביר שהוא אמר לו סדר חדש של תיקון, הוא הציע לו סדר חדש של תיקון. הוא אמר, זה לא, נשמות ישראל ודאי הגיעו לתיקון, רק לא בדרך הזאת. אני אבטל אותם לגמרי מן העולם, אחלם, ואני אעשה אותך, וכולם יבואו ממך, ובכוחך יוכלו לעשות תשובה. הוא אמר לו מהלך שלם. אמר, משה רבנו לא הסכים. הוא הציע לו הצעה, הוא לא הסכים להצעה הזאת. משה. אבל נשים לב מה הדיוק פה, ואתה עניחה לי, ואיחר אפי בהם. רש"י כותב ש... למה הוא אמר לו עניחה לי? רמז לו רמז גדול. מה הרמז הוא רמז לו? אמר לו, אני אקרא את רש"י, עדיין לא שמענו שהתפלל משה עליהם, והוא אומר אני חלי, כי משה באמת לא התכוון להתפלל, לכן הוא לא התפלל, אלא כאן פתח לו פתח והודיעו שהדבר תלוי בו, שאם יתפלל עליהם לא יחלם. אז הוא אומר לו, הכל תלוי בך, כביכול אני צריך את האישור שלך, אל תתפלל, אז קיבלתי אישור ממך. אבל נשים לב שאומר לו פה שתי דברים, ואיחר אפי בם ואחלם. זאת אומרת, אם אתה לא מרשה לי גם, כביכול אין לי רשות גם לכעוס עליהם. ואיחר אפי זה לכעוס. תרשה לי לכעוס עליהם ולחלם, ואז ברגע שמשה שמע את זה, מה הוא עשה? מה הפסוק הבא אומר? ויחל משה את פני השם אלוקיו. מה זה ויחל? כתוב, במדרש כתוב שהתפלל עליהם עד שהחלה את עצמו, עד שהרגיש חולה. כשהוא הבין שזה תלוי בו, אז הוא מסר את הנפש שלו בתפילות במסירות נפש הכי גדולה. כתוב ש40 יום הוא לא הפסיק להתפלל, משה רבנו, על עם ישראל. ומה הוא אומר? מה הדיבור הראשון? עכשיו הוא מתחיל ללמד זכות על עם ישראל. למה השם יחרה אפך בעמך? למה תכעס? הוא שואל אותו, למה תכעס? מה זאת אומרת למה תכעס? עכשיו הוא אמר לך, עשו עגל מסכה, עשרו מהר מן הדרך שציוויתים. מה משה רבנו אומר, למה תכעס? וממשיך משה ואומר, אמר לקדוש ברוך הוא, אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה. הבני שכר, על זה הוא שואל שאלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא אומר, משה רבנו שואל פה, קודם דבר ראשון הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, למה תכעס על עם ישראל? מה זאת אומרת? עכשיו הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו למה? עשו עבודה זרה בהר סיני. אז אומר הבני ישכר, ומה הוא מזכיר לו משה רבנו, לקדוש ברוך הוא? אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה. כוח גדול וביד חזקה, בפשטות ניסים מופלאים. יש כמה דרכים לפרש את זה, אבל פשטות, עשית להם ניסים מופלאים, אז לכן למה תכעס עליהם? אומר הבני ישכר, קשה היה לי מאוד. אומר, הרבה זמן היה קשה לי מאוד, מה משה רבנו אומר? הוא אומר, לכאורה, אני הבנתי שמשה רבנו בעצם אומר לקדוש ברוך הוא, בעצם כתרוג על עם ישראל, לא לימוד זכות על עם ישראל, למה? הוא מזכיר לקדוש ברוך הוא, תזכור כמה ניסים מופלאות עשית לעם ישראל. אדרבה, לא רק שעשיתי להם ניסים מופלאים, ונתתי להם את התורה, והם שמעו, אותי אומר אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אחרי כל זה,
אחרי כל זה עוד עשו עגל מסכה, אומר הבני ישראל, לכאורה יש פה כתרוג, לא לימוד זכות על עם ישראל. אומר פה יסוד נפלא מאוד, הבני ישראל. הוא אומר שהוא מביא את הזוהר, זוהר חדש בבראשית, פרשת בראשית, שם כתוב שאמר רבי יוסי, הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא אשלח מלאכי להציא את עם ישראל ממצרים. למה אני לא שולח את המלאכים שלי? כי המלאכים יכולים לעשות ניסים. ראינו הרבה פעמים שהם עשו ניסים. שהיה סנחריב וצר על ירושלים, רק שירת המלאכים כבר פתרה את כל הבעיה. פתח את השמיים, נתן לכל צבא סנחריב לשמוע את שירת המלאכים, על שמה שכולם פרחה. ככה הם מתו, צבא סנחריב. אז המלאכים יכולים לעשות, הפכו את סדום וכן הלאה. אז אומר, זה מה שהזוהר אומר, אמר רבי יוסי, שהקדוש ברוך הוא אומר, לא נאה לי לשלוח את המלאכים שלי, שהם קדושים וטהורים, למקום כל כך טמא כמו ארץ מצרים. שם הזוהר מסביר, למה הקדוש ברוך הוא בעצמו בא לגאול את עם ישראל, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. כי יש כמה תשובות, למה כתוב את זה בהגדה, זה כתוב, יש כמה תשובות. אבל לפי מה שהזוהר אומר, אז הזוהר אומר, שהקדוש ברוך הוא אמר, המלאכים שלי קדושים וטהורים ולא מתאים להם שירדו למקום כל כך קשה וטמא כמו ארץ מצרים. אומר הבני סחר כך, הוא אומר, כשראיתי את הזוהר הזה, הבנתי מה לימוד זכות של הקדוש ברוך הוא, שמשה רבנו אמר פה על עם ישראל. הוא אמר, תזכור. שהוא אמר לו, אשר הוצאת אתה, והדגיש לו, אתה ולא המלאכים שלך. בכוח גדול וביד חזקה, אתה עשית לעם ישראל ניסים ביציאת מצרים, ולא התאים לך לשלוח את המלאכים שלך. זאת אומרת, המלאכים שלך, שזה משרתי עליון, קדושים וטהורים, אמרת שאין שייכות להוריד אותם לארץ מצרים. אבל תזכור, עם ישראל זה הבנים שלך. את הבנים שלך לא ששלחת לארץ מצרים, אלא הולדת אותם בארץ מצרים. זאת אומרת שזה לא רק שזה, זה יותר משליחות, להוליד אותם בארץ מצרים. ואז אומר הבני שכר, מה הייתה הטענה של משה רבנו לקדוש ברוך הוא אמר? אם את הבנים שלך, אתה מעיד כמה המקום הזה טמא, וכמה כוח של סתרה אחרא יש שם, ואת עם ישראל שנקראים הבנים שלך, הולדת כל היצירה של עם ישראל הייתה במצרים. זה אומר, אז משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, ואיך אתה מצפה שאם הם נולדו במקום כזה טמא של עבודה זרה, של כל התאומות שבעולם, איך אתה מצפה שברגע אחד הם יכולים לצאת מזה? אז זה הרגלים, הם לא אשמים מזה. כביכול, מי אשם בזה? יש לך סיבות, אבל הולדת אותם שם, אז בוודאי שתמונה בתוכם כל הכוח של העבודה זרה ושל התאוות. לכן הם עשו את זה. אז זה היה לימוד זכות של משה רבנו על עם ישראל. תזכור מאיפה הם באו, איך הם נולדו ומה עבר עליהם. אומר הבני שחקר, וברגע שמשה רבנו טען את הטענה הזאת, מיד מחל הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. גם פה יש לימוד גדול מאוד, שגם על עצמנו וגם על אחרים. שאנחנו הרבה פעמים, או אנחנו עושים שטויות, מתנהגים לא בסדר, או שאנחנו רואים אחרים שלא מתנהגים לא בסדר, תמיד צריך לזכור את היסוד הזה שמשה רבנו מלמד אותנו פה. אדם לא יכול לצאת מהרע שלו בזמן קצר. אנחנו עושים את הכל, משתדלים, מתאמצים לעשות את הכל, אבל אי אפשר ברגע אחד לצאת מהרע. וכמו שאמרנו, שלצאת ממצרים לקח לקדוש ברוך הוא 10 חודשים. יכול יותר שנה. בין 10 חודשים לשנה. זה דעות במדרש. אבל זה התקופה שלקח. להוציא את מצרים מתוכנו, זה כבר 3,300 שנה. מיציאת מצרים עד עכשיו אנחנו עדיין עובדים להוציא את מצרים מתוכנו. זאת אומרת, שנכון לצאת מהתאומה, לחזור בתשובה ולהתקרב לצדיק, להתקרב לתורה, זה אפשר לעשות, זה מהר. אבל אחר כך צריך לדעת שעיקר דרך התשובה זה מה שקורה אחר כך. זאת אומרת, זה העבודה על הפנימיות שלנו. העבודה על הפנימיות שלנו, כי הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו. הוא מראה לנו אמת, הוא מראה לנו את היופי של התורה, את העושר שיש בתורה. אבל לתקן את המידות, זה בעצם העבודה של כל החיים שלנו. אז פה, זה העבודה של כל החיים שלנו. אבל כשאנחנו נכשלים, או כשאנחנו רואים אחרים שנכשלים, צריך להסתכל על זה בלימוד זכות. ומה לימוד זכות? אף אדם בעולם לא יכול לצאת
לצאת מהרע אפשר בזמן קצר, להוציא את הרע מתוכנו, זה העבודה של כל החיים שלנו. זה מה שמשה רבנו לימד זכות על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אחרי חטא העגל, עכשיו אני אשלח את מלאכי לפניך, והוא יעלה אותך לארץ מצרים. וכל זה למה? כי מה הכוונה, אני אשלח מלאך, ומה היה לפני זה? לפני חטא העגל, מה הייתה הכוונה של המלאך? לפני חטא העגל, השכינה הייתה צריכה להיות עם עם ישראל. ועכשיו הקדוש ברוך הוא אמר, עכשיו השכינה, כי לא אלה בקרבך, כי עם כשעורף אתה, פנח הלכה בדרך. זה צריך קצת להבין, מה הכוונה? יש מדרגות של הנהגה של עם ישראל. כשהשכינה מנהיגה אותנו, כשיש הנהגה מצד השכינה, באמת זה הנהגה רוחנית מאוד גבוהה. זה רוחניות הרבה יותר גבוהה. אבל מה הבעיה בזה? שמידת הדין הרבה יותר קשה. ככל שהרוחניות יותר גבוהה, אז גם מידת הדין יותר קשה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אחרי חטא העגל, עכשיו אני לא השכינה, לא מדרגת השראת השכינה תנהיג את עם ישראל, אלא אשלח מלאכי לפניכם, והוא יעלה אתכם, ושלחתי לפניך מלאך, וגירשתי את הכנעני וכן הלאה, הוא ינהיג אתכם. והקדוש ברוך הוא מסביר למשה רבנו, למה? הוא אומר, כי אם עם ישראל יהיה במדרגה של הנהגת השכינה, אז מידת הדין תהיה קשה, ואני רואה שעם ישראל קשה עורף, עדיין יש לו הרבה בירורים לברר, אז לכן הוא אומר את זה. אז כשמשה רבנו שמע את זה, משה רבנו לא הסכים עם הדבר הזה. ואז משה רבנו אומר, ואומר משה לשם, ראה, אתה אומר אליי, אל את העם הזה, ואתה לא הודעתני את אשר תשלח, ואתה אם נמצאתי חן בעיניך, הודיעני את דרכך ועדך, והוא מבקש ממנו, תחזיר את הנהגת השכינה לעם ישראל, ולא על ידי מלאך. האור החיים הקדוש, והקדוש ברוך הוא הסכים איתו, ואומר השם אל משה, גם את הדבר הזה שדיברת עשה, כי מצאת חן בעיניי, ודעך בשם. אז הקדוש ברוך הוא הסכים איתו. משה רבנו, שהוא פונה, אומר, ואתה אם נמצאתי חן בעיניך, הודיעני. שואל אור החיים הקדוש, מאיפה משה רבנו ידע שיש כזה דבר שנקרא מציאת חן, שהוא מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא? מאיפה נודע לו הדבר הזה? זה אומר שבשעה שמשה רבנו היה על הר סיני, והקדוש ברוך הוא הראה לו את כל הדורות, והוא הראה לו את גדולת רבי עקיבא. ומשה רבנו ראה ששורש נשמת רבי עקיבא יותר גבוה משורש נשמתו. ואז לכן הוא אמר לקדוש ברוך הוא, למה אתה נותן את התורה על ידי? תיתן את התורה על ידי רבי עקיבא. האור החיים אומר, שמה הייתה כוונת משה רבנו בזה? אם שורש נשמת רבי עקיבא יותר גבוהה ממנו, אז ממילא יהיה יותר תועלת לעם ישראל בקבלת התורה, שיקבלו את התורה על ידי משה רבנו, על ידי רבי עקיבא, ולא על ידיו. ככל שהצדיק יותר גבוה, אז הוא ממשיך את התורה ממקום יותר גבוה. אז הוא אמר, למה שעם ישראל יפסיד את זה? זו הייתה השאלה של משה רבנו לקדוש ברוך הוא. רבנו ארי כותב, שיש מקום רוחני, למרות שאנחנו לא מבינים את זה, אבל רק נגיד את המושגים, שיש מקום רוחני בעולמות, בעולם האצילות, שנקרא שין עין נאורין עליונים, זה מקום רוחני מאוד גבוה, ויש בזה שתי דרגות, שין עין נאורין תחתונים ועליונים. ומשה רבנו היה משורשו, היה משין עין נאורין תחתונים, ורבי עקיבא היה משין עין נאורין עליונין. זו הייתה הטענה של משה רבנו, שהוא ראה את זה, אז הוא אמר, למה להפסיד את עם ישראל? תתן את התורה לעם ישראל על ידי רבי עקיבא. אז אומר אור החיים הקדוש, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? למה אני רוצה שאתה תיתן את התורה? כי אתה מצאת חן בעיניי. זה המציאת חן שהקדוש ברוך הוא אמר למשה. אז שואלים את השאלה, מה הכוונה? משה רבנו שאל שאלה נכונה. הוא אומר, אדרבה, אם שורש נשמת רבי עקיבא תגובה, תיתן את התורה על ידו. מה זה התשובה מצאת חן בעיניי? בעולם הזה אנחנו מבינים, עושים פרוטקציות. מציאת חן זה הרבה פרוטקציה. ברגע שאדם מוצא חן, מישהו מוצא חן בעיניו, אז הוא תמיד יעשה לו פרוטקציה. זה אנחנו מבינים. אבל מה זה שייך להגיד אצל הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אומר כזאת תשובה, למה? כי אתה מצאת חן בעיניי. אז אומר, אור החיים הקדוש אומר, למעשה,
אותו כיוון של שאלה, רק בכיוון אחר, גם רבנו הרי שואל את זה בשאר הגלגולים. רבנו הרי מביא כמה וכמה ראיות ששורש נשמת רבי עקיבא הייתה יותר גבוהה ממשה רבנו. עכשיו, כולם מתפלים על זה. זה מדרש רבה, זה עץ חיים, זה שאר הגלגולים, ועוד כמה מקורות, שהכל מסתובב סביב זה. לכאורה, וכי אנחנו יודעים שלא קם נביא בישראל כמשה. ומשה קיבל את כל התורה שבכתב והתורה שבעל פה שעתיד תלמיד לחדש. אז באמת איך זה יכול להיות שרבי עקיבא, וזו שאלה, זו קושייה עצומה, כי זה מדרש חז"ל, מדרש רבה פרשת חוקת, כותב את זה במפורש. לכאורה זה פלא עצום, איך באמת יכול להיות שמשה רבנו, שרבי עקיבא הייתה דומה משה רבנו. אז הרבנו הרי למעשה פותר, עונה תשובה על זה. והוא אומר, זה בשאר הגלגולים, הקדמה למד ג' למד ו', ושם הוא מדבר על הנקודה הזאת, ואז רבנו הרי אומר, ומשה רבנו בכוח מעשיו העצומים השיג גם את כל המדרגות של רבי עקיבא. זאת אומרת, שזה מיישב את הסתירה, את הקושייה, כי זה באמת קושייה גדולה, הדבר הזה. אמנם שורשו של רבי עקיבא היה יותר גבוה, אבל משה רבנו, בכוח מעשיו העצומים, באמת השיג גם את המדרגות של רבי עקיבא. זאת אומרת שאדם יכול להשיג יותר משורשו. במסירות נפש, אז אדם יכול להשיג יותר משורשו. אז זה שואלים, הרבנו הרי לא כותב מה הם מעשיו העצומים. מה הנקודה של מעשיו העצומים של משה רבנו, הוא לא כותב את זה. אור החיים הקדוש כותב את זה. אור החיים הקדוש אומר, זה המציאה, זה הסוד שנקרא מציאת חן. הסוד של מציאת חן זה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אתה תעלה מעל, שורש, מעל, מעל השורש שלך. ומה זה, באיזה נקודה זה היה? באיזה נקודה? שאני אגיד לך שאני רוצה להשמיד את עם ישראל, ואתה תגיד לי, אם אתה רוצה להשמיד את עם ישראל, תמחה אותי מספרך אשר כתבת. זה מעשיו העצומים של משה רבנו. וזה הפירוש מצאת חן בעיניי. מה זה מציאת חן? זה לא כמו אצלנו, בעולם הרגשי שלנו. לנו יש נגיעות, אז אנחנו מוצאים חן בעינינו דברים שגם... מוצאים חן בינינו דברים גם לא נכונים. המציאת חן זה המסירות נפש של משה רבנו לעם ישראל, כשהוא אמר לו, ואם עין מכן הנה מספרך אשר כתבת, בזה יתעלה משה רבנו מעל שורשו. ואז הוא השיג גם את המדרגות של רבי עקיבא. עד איך אנחנו כבר לא יודעים. רק הלשון של רבנו הרי אומר, הוא השיג את כל המדרגות בכוח מעשיו העצומים. כתוב שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, ואם עין מכן הנה מספרך אשר כתבת, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, מי אשר חטא לי אותו עמכם מהספר שלי? לא אותך, לא הסכים. ברוך השם, הוא לא קיבל את הנקודה הזאת. הוא התרצה למשה רבנו, אמר, בסדר, אני מוחה להם, אבל לא מוחק אותך מהספר שלי. בפרשת תצווה, בעל התורים כותב, ששם זה הפרשה היחידה בספר שמות והיקרא ובמדבר שלא מוזכר שמו של משה רבנו. בספר דברים לא מוזכר שמו של משה רבנו, כי ספר דברים זה לא וידבר השם אל משה. זה מהלך אחר, ספר דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה, זה מצד עצמו. אבל בחומש שמות והיקרא ובמדבר, זה הכל מהלך של וידבר השם אל משה. לכן יש הבדל. אז בעל התורים אומר שבאמת בכל השלושה חומשים האלה היה צריך להיות מוזכר שמו של משה רבנו בפרשה אחת הוא לא מוזכר, בפרשת תצווה שמו של משה רבנו לא מוזכר. למה לא מוזכר שמו של משה רבנו בפרשת תצווה? כי... מה? בגלל שהוא אמר מכנינה, אז ככה הוא כותב. הרי באמת, הרי הקדוש, הוא אמר לו, אם לא תמחול תמחה אותי. הוא מחל לו, אז הוא לא צריך למחות אותו. אז בעל התורים אומר, אבל כללת חכם באה אפילו שקילל את, הוא מקלל על תנאי, והתנאי לא יתקיים, אז לא צריכה להיות כללה, אבל כללת חכם באה אפילו באופן כזה. ככה אומר בעל התורים. אז שם לא, בפרשת תצווה לא מוזכר שמו של משה רבנו. אבל שואלים שאלה, הרי לפי מה שרבנו הרי כותב, מה שאור החיים הקדוש כותב, הרי זה שהוא מסר את הנפש על עם ישראל, זה המציאת חן. אדרבה, זה הרי לכאורה, כביכול התקיימו בדבר לא טוב שלא מוזכר שמו. זה הקפדה על משה רבנו. אבל,
אבל אמרנו, לפי דברי רבנו ארי, לפי דברי אור החיים הקדוש, ועוד מפרשים, בזה שהוא אמר מחנינה, בזה הוא מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא יותר מהכל. הוא ראה, אז למה צריך להקפיד עליו? אז זה מובא בכמה ספרים, שבאמת זה שלא מוזכר שמו זה לא הקפדה. נהפוך הוא. בזה מרומז על העניין הזה שמשה רבנו עלה מעל שמו. למה לא מוזכר שמו? כי בשם של האדם נרמז כל השורש הרוחני של האדם. כל שם, אם נדע, לעתיד לבוא, נדע את הסוד, אז אנחנו נראה איך בשם שלנו, כל המהלך של החיים, של כל המאורעות שלנו, הכל זה נמצא בתוך, בתוך השם של האדם. אז השם זה מרמז על השורש של הנשמה של האדם. בפרשת תצווה לא מוזכר שמו של רבנו, לא בתור הקפדה, הפוך, זה בתור שבח למשה רבנו. שמשה רבנו בעצם עלה מעל שורשו, זה נרמז בפרשה הזאת. בחז"ל ידוע, אומרים שעם ישראל היו במצרים, היו במ"ט שערי טומאה. ואם היה עוד רגע אחד, נשארים עוד רגע אחד, היו נכנסים לשער החמישים של הטומאה, ולא היו יכולים לצאת ממצרים. בספר היכל הברכה, הרבי מקומרנה שואל שאלה על כמה וכמה פעמים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, תגיד לפרעה שאתם יוצאים ממצרים לעבוד את האלוקים על ההר, זה הכוונה על הר סיני, ואחרי שלושה ימים אתם חוזרים למצרים. עכשיו זה כמה פעמים חוזר הנקודה הזאת שמשה רבנו אומר לפרעה, דרך שלושת ימים נלך. ופרעה חשד שהם רוצים לברוח ממצרים. לכאורה מפרשים שואלים, אור החיים ועוד, הרמב"ן ועוד, שואלים את השאלה הזאת. למה הקדוש ברוך הוא צריך להוציא את עם ישראל ממצרים בטענה של לכאורה של שקר? למה הוא... אחרי הקדוש ברוך הוא לא יכול להוציא את עם ישראל ממצרים, לא יכול לשלוח את משה לדבר עם פרעה באופן כזה שהוא לא יוציא דבר שקר מפיו? הקדוש ברוך הוא אמת, הצדיק אמת. למה צריך בכלל ללכת פה במהלך של שקר? להטעות את פרעה דרך שלושת ימים. יש תירוץ על פי הפשט, זה אור החיים הקדוש, ועוד אומרים שבאמת הוא מעולם לא אמר לו, הוא לא אמר לו את הלשון לחזור. באמת לא, הוא לא אמר לו. אומר, דרך שלושת ימים נצא. עכשיו זה מובן מאוד, גם פרעה אומר במפורש. הוא אומר, תשאירו את הטף. אתם אמרתם שאתם הולכים וחוזרים, אז תשאירו פה את הילדים. תשמע לכם לקחת את הילדים למסע כזה. זאת אומרת, זה מובן מאוד שמשה רבנו בעצם מטעה את פרעה בדבר הזה. אז לכאורה, למה צריך ללכת בדרך של הטעיה? מה הסיבה? הרב מקומרנה אומר יסוד עצום ונורא לדבר הזה. אומר הרב מקומרנה, באמת זה לא היה שקר. זה הייתה התוכנית המקורית. התוכנית המקורית הייתה לצאת ממצרים, ללכת להר סיני, לקבל את התורה ולחזור בחזרה למצרים. זאת אומרת, דרך שלושת ימים זה לא שקר, זה אמת שזה ככה זה היה צריך לעשות. אבל ברגע שפרעה הכביד את ליבו, כי במקום הראשון, זה השתנתה התוכנית, כי תמיד יש, למעלה זה אסטרטגיות, יש תמיד תוכנית מגירה, מחליפים את התוכנה. זה לכן, כלומר אמרנו כמה פעמים, שבתוך הטכנולוגיה אפשר ללמוד דברים רוחניים עליונים. ה-Waze זה אחד הגילויים הכי גדולים בדרכי ההנהגה. אדם טעה בדרך, אדם עכשיו נכנס לכביש לא נכון. מה הוא שומע בתוך האוטו? חישוב מסלול מחדש. אז ככה זה גם בחיים. אדם טעה בדרך, מיד כבר יש חישוב מסלול מחדש. הקדוש ברוך הוא מוליך אותו בדרך חדשה. אז אומר הרבי מקומרנה, שבאמת התוכנית המקורית הייתה לצאת ממצרים, לקבל את התורה ולחזור למצרים עם התורה. בשביל מה? מה יש לנו לעשות במצרים אחרי שקיבלנו את התורה? אומר, כדי להיכנס לשער החמישים של הטומאה. ואחרי קבלת התורה אפשר להיכנס לשער החמישים של הטומאה. התורה נתנה כוח עצום בבריאה. כל הבריאה השתנתה במתן תורה. זה במאמר מוסגר. הרמב"ן יש לו ספר שנקרא תורת השם תמימה, ספר נפלא מאוד, ספר ביסודות של אמונה והשקפה, מאוד מיוחד, מאוד בתמציתיות ומאוד מדויק, מאוד דרכם של הראשונים. אז הרמב"ן אומר שבלי התורה אין בכל העולם, אין לאדם גדר אדם.
האדם לא, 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 לא נכלל בכלל בגדר אדם של התורה. למה? כיוון שכל המושג, אנחנו חיים בתוך זה, אז אנחנו לא שמים לב לזה. אבל כל עניין של מוסריות וצדק וטוב, זה רק על ידי התורה. ברגע שאין, במקום שאין תורה, כמו שאברהם אבינו אמר, כי אני הראתי אלוקים במקום הרגוני חיים. זאת אומרת, שברגע שאין תורה, אין בני אדם בעולם. ככה הרמב"ן כותב. הוא אומר, הוא ראה, הרמב"ן אומר, הוא ראה, באיים הרחוקים, בכוונה במקומות המאוד רחוקים מארץ ישראל, או במקומות שהיו יהודים, הוא אומר, ראה את שאנשים, הם מתנהגים כמו חיות ממש. באמת רואים שיש מקומות בעולם שלא הגיע להם שום דבר של תורה, הם כמו חיות. גם דרך אגב, גם טכנולוגיה לא מתגלה להם. זה חלק מהעניין. אם אין איזה עבודה רוחנית, גם טכנולוגיה. ולכן יש מקומות בעולם שאנשים, שאתה רואה בני אדם שהם כמו, ממש כמו חיות. מה שמעלה את האדם לגדר אדם, זה רק התורה. כל המוסריות והצדק של העולם, זה בעצם מתקבל בזמן מתן תורה. ברגע, ואומות העולם, למעשה כל החוכמה בעולם, אם זה פילוסופיות, אם זה דתות, כל מה שיש להם זה העתקה מהתורה, לקחו חלקים מהתורה. רק מה ההבדל בין עם ישראל לבין שאר האומות? שעם ישראל יכול להשיג את הכוונה הפנימית של התורה, והגויים לא יכולים להשיג את הכוונה הפנימית של התורה, רק את הכוונה החיצונית של התורה. זאת אומרת, הם מבינים שהתורה מלמדת את האדם להיות טוב, להתנהג בחסד ובצדק ובמשפט, אבל מה הם מבינים מזה? חיצוניות. הם לא מבינים שאי אפשר להגיע לחסד אמיתי, לצדק אמיתי ולטוב אמיתי אם אדם לא מתקן את הפנימיות של הלב שלו. זה אין להם השגה בדבר הזה. לכן כל מה שמדברים על צדק של משפט, של חברה, של תיקון מדינה, זה הכל רק במושגים חיצוניים. הם לא יכולים להשיג את זה באמת לעולם. למה הם לא יכולים להשיג את זה? כי אם אין תיקון של הפנימיות, אין גם תיקון אמיתי של החיצוניות. כל המשפט זה שקר. אם אין תורה, אז כל המשפט זה שקר. כתוב מדרש רבה, פרשת שמיני, היום רואים את המדרש הזה הלכה למעשה. שכתוב במדרש שם, שהגלות האחרונה זה גלות אדום, ועושים בימה. ככה הלשון שלה, עושים לעצמם בימה. אז כתוב במפרשים, מה כוונה עושים לעצמם בימה? אומרים, הנה, אנחנו, יש לנו בתי משפט, יש לנו שלטון של צדק, ואז הם טוענים את הטענה הזאת. אז אומר המדרש, כגון, איזה שופט רומאי, אדום, דן מישהו על שלוש עבירות חמורות. זו שהיה שם כישוף, גילוי עריות, ולא זוכר, גזל או רצח. מישהו, שלוש עבירות חמורות, באו לפני שופט רומאי, זה עושים לעצמם בימה. והוא דן אותו למיטה. השופט הרומאי דן אותו למיטה. תוך כדי המשפט שהוא דן אותו למיטה, אז כתוב במדרש שהשופט הרומאי מתכופף למישהו שהיה לידו, אחד החברים שלו, אני לא יודע אם זה היה בבגץ או בפרקליטות החבר שלו, אבל זה צריך לדייק שם, לשאול למדרש, אני לא יודע מה בדיוק התכוון. ואז הוא אומר לו, אתמול בלילה עשיתי את השלוש עבירות האלה. הוא דן אותו עכשיו למיטה, הוא אומר לו, אתמול בלילה. אז עכשיו צריך להבין, איך אתה דן אותו למיטה, ותוך כדי זה אתה אומר לזה שיושב לידך, ואתמול בלילה עשיתי. איזה שכל של מוסריות יש פה? קצת, בסדר, אז אנחנו מבינים שהם חיים בתוך שקר. אבל גם בשקר יש איזה שכל מסוים, בתוך השקר. איזה שכל יש לה, איזה טענה מוסרית יכולה להיות לבן אדם שדן אותו עכשיו על השלוש העבירות האלה, והוא בעצמו אומר, אתמול, בשלוות הנפש, אתמול עשיתי את כל השלוש העבירות האלה, אז איך דנת אותו למיטה? מה יכול להיות פה? אלא, זה הכוונה, מה הכוונת המדרש? מה הכוונת המדרש עושים לעצמם בימה? זה נקרא הבנה חיצונית של המוסריות. הוא מבין שמוסריות, משפט, צדק ודין זה אל תתפס, לא אל תעשה.
זאת אומרת, מותר לך לעשות את הדברים האלה, אסור לך להתאפס. זה המהלך של הצדק בעולם, בעצם בחיצוניות. עצם העובדה שהם טוענים שצריך להיות משפט חיצוני, שאסור לגנוב, אסור לרמות, צריך להיות טוב ולעשות חסד, עצם העובדה שהם טוענים את הטענה הזאת, זה שהם קיבלו מהתורה. זה הרמב"ן אומר, הם קיבלו את זה מהתורה. אבל הם הבינו, הם יכולים להבין, מה שהם יכולים להבין מעצמם מהתורה, זה רק את החיצוניות. והם לא משיגים את הפנימיות. שהפנימיות זה, אתה רוצה לעשות חסד, אתה רוצה לעשות צדק, תקן את עצמך. כי בלי שתתקן את עצמך, אתה תהיה בבחינת תחפושת של עושה חסד. לא, זה היה הכוונה, חסד לאומי עם חטאת. זה מה שחזל אומרים, בעומק הדבר הזה. אז אז אומר הרמב"ן שכל מה שעושה, עשה בעצם את ה... פתח דרך לאנושות להיות בני אדם, זה בזמן שהעם ישראל קיבל תורה. לכן זה שינה את כל מהות הבריאה. מתן תורה זה שינה את כל מהות הבריאה. זה פתח בעצם שערים. עד אז היו רק יחידים, נשמות יחידות, שזה האבות הקדושים, יוסף הצדיק, וצדיקים שהיו בעם ישראל, שיכלו להשיג את זה מכוח עצמם, מכוח עבודתם, אז זה נשמות מאוד גבוהות, מאוד גדולות, שיכלו להשיג את זה. כלל העולם לא יכולים לעשות את זה, רק מזמן מתן תורה ואילך. לכן, שברגע שקיבלו את התורה, יכלו לחזור למצרים. קיבלו כוח חדש לגמרי, יכולים לרדת ל-50 שערי טומאה. לרמב"ן יש שם חידוש מאוד מעניין. הרמב"ן כותב דבר קצת פלאי. אומר, והקדוש ברוך הוא קירב את הנצרות ואת האסלאם לתורה עם המון טעויות. אומר, הוא הרחיק אותה מהשבת, זה ליום שישי וזה ליום ראשון, אבל אומר, זה הרחקה. אבל אף על פי כן קיבלו משהו מהתורה, כמו שאנחנו יודעים, זה בנוי הכל על התורה. אז אומר הרמב"ן שגם זה מיטובו וחסדו וכוונתו של הקדוש ברוך הוא לגלות לאומות העולם משהו מהתורה, למרות שזה חיצוניות וזה שקר, אבל כבר יש פה איזשהו סוג של חיבור. הוא אומר, בשביל מה? שכשיבוא משיח צדקנו, הוא יוכל לתקן אותם. ולולא זה לא יכול לתקן אותם, כי הם היו חיות, הם לא היו בני אדם. אם לא היה להם איזשהו קבלה כלשהי מהתורה. אבל על כל פנים, בקבלת תורה, כשקיבלו את התורה, יכלו לרדת ל-50 שערי טומאה. אומר רק אומרנה, ואם היו חוזרים למצרים ויורדים ל-50 שערי טומאה, מכאן היו יכולים לצאת והייתה גאולה שלמה. וזה היסוד שכתוב בספרים, שאי אפשר שתהיה גאולה שלמה רק אם יורדים ל-50 שערי טומאה. אנחנו עכשיו מדברים על היסטוריה, לא נרד ל-50 שערי טומאה, אנחנו מדברים רק מה שהיה כבר, ירדנו כבר, לא, יצאנו ידי חובה, לא צריך יותר, עכשיו זה שיעור בהיסטוריה, שפעם ירדנו ל-50 שערי טומאה, יותר לא צריך לרדת. אבל, אז זה יסוד, אז כתוב, בגלל שהיו ב-49 שערי טומאה, לכן לא הייתה גאולה שלמה. וכשירדו, שעם ישראל ירד ל-50 שערי טומאה, אז תהיה גאולה שלמה. לכאורה זה קשה, למה זה תלוי זה בזה? מה הסיבה שהגאולה תלויה בזה שדווקא היינו צריכים לרדת ל-50 שערי טומאה? ולא הייתה גאולה שלמה בגלל שירדו רק ל-49 שערי טומאה. אז לפני הרבה שנים שאלתי את האדמו"ר מפוריסוב את השאלה הזאת. מה הסיבה? למה היה צריך להיות כזה מלאך? זה אמר לי יסוד גדול מאוד בדבר הזה. אומר, בכללות, התיקון שלנו בעולם הזה זה בשתי בחינות. בחינה אחת זה, הרי השורש של כל הפגם זה מחטא אדם הראשון. זה נטבע בתוכנו, זה הפך להיות חלק מתוכנו. ויש שתי דברים כלליים בתוכנו שאנחנו צריכים לתקן. אחד זה משיכה לדמיונות העולם הזה, ואז זה גורם לנו חוסר חשק ועצלות להתחזק ברוחניות ומשיכה לצד השני, וכנגד זה העבודה בכל התחום הזה, זה מתחלק להרבה פרטים, אחד אוהב כבוד, אחד ממון, כל אחד יש לו את העניין שלו, ובדור שלנו יש לנו קצת יותר מדבר אחד לעבוד עליו, יש לנו כמה דברים שאנחנו צריכים לדבר, אבל כנגד זה, נגד הדמיון הזה שיש מדמה של העולם הזה ואנחנו מאמינים בו ונמשכים אחריו, יש לנו משיכה.
וזה לא ברור, זה לא פשוט לברר את המשיכה הזאת. הרמח"ל כותב, בספר אדיר במרום, אז הרמח"ל כותב שזה נטבע בעצמות שלנו. זה כל כך התערבב בתוכנו חזק. העבודה כנגד זה, מה העבודה כנגד הדמיון? זה מסירות נפש. זה ללכת בכוח, זה להתאמץ כנגד הדמיון. אדם כגון כעס, אדם שהוא כועס, מה העבודה שלו ברגע שהוא כועס? לעשות את הכל כדי לא לכעוס. זה מסירות נפש. לא לכעוס זה מסירות נפש. לפני כמה ימים הייתי באיזה בעיה של שלום בית, אז הבעל סיפר לי מה א', ב', ג', ד', באמת לא דיברו אליו כראוי, באמת לא דיברו אליו כראוי, אבל זה היה גם מישהי, כזה, טירוף הדעת, לא מי, זה, לא דיברו, לא היו ביישוב הדעת ודיברו איתו לא כראוי. עבר מה שעבר. אז אמרתי לו, אמר לי, על כאלה דברים אי אפשר למחול. זה דברים שאי אפשר למחול לא בשום פנים ואופן, אני לא רואה איך אנחנו ממשיכים וזה. אז אמרתי לו, תראה, אני יכול להגיד לך, עבודה מאוד קלה והכל יסתדר. אמר לי, מה, עבודה קלה שזה יסתדר? אמרתי לו, כן, עבודה קלה. אמר לי, מה עבודה קלה? אמרתי לו, רק תשתוק. אמרתי לו, תראה, אני לא אומר לך, תיקח 30 עבדים שכל אחד שוקל 15-20 קילו ותעביר כל יום כברת דרך. אני אומר, אל ת... אמר לי, תראה, אני נותן לך דבר הרבה יותר קל. רק תשתוק, פשוט אל תדבר. אז אמר לי, תן לי את העבדים. אני לוקח את העבודה של העבדים, רק אל תגיד לי לשתוק. בסדר, הבנתי אותו. אבל זה לשתוק זה מסירות נפש. כנגד המידות, כנגד המידות הלא טובות, ששורש המידות הלא טובות זה המדמה. מה זה המדמה? העולם הזה מוצא חן בינינו. אנחנו רוצים להתחבר אליו, אנחנו רוצים קצת להצליח בו, וגם יש גם מקור לזה בגמרא, שאם אדם יש לו איזה פרי שהוא יכול לברך וליהנות ממנו, אז הוא ייתן את הדין אם הוא ויתר על ההנאה הזאת. אז משם למדו, יש שיטה כזאת שלומדת, שאם יש הנאות בעולם הזה, חייבים ליהנות מהם. אחרת ייתן את הדין על זה, אם לא נהנה מהם. אז הנפש היא נמשכת. נמשכת כל ההצלחות, כבוד וכן הלאה של העולם הזה, וזה צריך הרבה מסירות נפש כנגד הדבר הזה. ואף על פי שזו עבודה גדולה ועצומה מאוד הדבר הזה, עם כל זה, זה נקרא עדיין בבחינת חיצוניות העבודה. חיצוניות העבודה בעבודת השם. מה היא פנימיות העבודה? פנימיות העבודה שזה בעצם שורש הנחש. מה הנחש אמר לחווה כשהוא הכתיר אותה? והייתם כאלוקים. מה זאת אומרת הייתם כאלוקים? הנחש הכניס כוח באדם, הכניס הרגשה, מחשבה, בפנימיות שלנו, שאנחנו, העבודה שלנו בעולם הזה זה להיות הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? אנחנו נשלוט, אנחנו נניק לטובה. זאת אומרת, אנחנו כביכול אומרים לקדוש ברוך הוא, תסמוך עלינו. אנחנו נעשה את המסירות נפש עבורך. אתה האמת והתורה האמת, ואנחנו נמסור את הנפש עבורך. ולכל אורך הדרך, בבחינה הזאת, בבחינה של עבודה, של החיצוניות, כשאנחנו אומרים חיצוניות, זה לא לגנאי. זה חיצוניות בקדושה, זה דבר מאוד מאוד גבוה. גם החיצוניות של הקדושה, זה בחינה מאוד גבוהה, זה לא דבר זה. פנימיות וחיצוניות בקדושה, זה הפנימיות היא יותר שלמה. זה השלמות היותר גדולה זה בפנימיות, אבל לא שהחיצוניות היא דבר תפל או גנאי. חלילה. העבודה החיצונית היא עבודה מאוד מאוד, יש לה ערך וחשיבות מאוד עליונה. אבל כל העבודה של המסירות נפש, עם כל גדול מעלתה וחשיבותה, זה עדיין ניקח החיצוניות. מה זה הפנימיות? הפנימיות זה שאדם אומר, אני מוכן למסור את הנפש על עבודת השם. ולעשות כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ואני אעשה את זה במסירות נפש. אבל לא לשכוח שמסרתי את הנפש. זאת אומרת, יש פה נקודת העני. הנקודת העני זה, אני מסרתי את הנפש. העבודה של הפנימיות זה לתקן את הפירוד הזה. זה שנמשך בנשמות, מ"וכי הייתם כאלוקים". הייתם כאלוקים זה מהלך שלם. שהאדם מרגיש את העני שלו, וחשוב לו להרגיש את העני, וגם חשוב לו שגם אחרים ידעו מהעני שלו. זה לא דבר פשוט. לבטל את נקודת העני, זה עבודה מאוד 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 קשה. זאת אומרת, עד כדי כך שהיא מבחינת בלתי אפשרי בכלל. זאת אומרת, לא בכוחותיו של האדם
מהעבודה שלו לבטל את האני. ואז יש בחינה שאדם על ידי התבודדות, אדם שמתקרב לצדיקים אמיתיים, אדם מקיים ישמע בזיונו דום וישתוק, אין ספק שאדם מתקן הרבה הרבה מאוד בתפילה, בהתבודדות, בהתקרבות לצדיק, בשיחות חברים, אדם מברר הרבה הרבה מאוד. אבל רבן אומר בתורה נון ב' ועדיין נשאר בו משהו. אחרי כל העבודה לתקן את שורש הפירוד, העני, שנפרד מהעין, זה כבר לא בידיים שלנו. יש נקודה בפנימיות שאדם כבר זה לא בידיים שלו, ואז כשהקדוש ברוך הוא רואה שאדם עושה את כל מה שביכולתו, אז הקדוש ברוך הוא מסייע, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו, אז מוליכים אותו לתקן את זה. והתיקון בפנימיות זה חייב להיות על ידי שאדם יורד לשערי טומאה. זה מה שהאדמו"ר מפוריסוב אמר לי, שזה היה חייב, לכן זה העומק של הדבר. למה? למה? כמובן זה לא מבחירה, ודאי שזה לא מבחירה, הקדוש ברוך הוא מוליך את האדם בנקודה הזאת. ולמה? מה הסיבה? כי ברגע שאדם חווה את חוויית הטומאה, שם הוא חווה את חוויית החוסר אונים שלו. וזה שורש הקדושה החבויה בתוך הטומאה. מה שרבנו אומר בתורה י"ב חלק שני, איה, התורה הידועה, איה, מה שרבנו אומר, בראשית מאמר סתום מאיר במקומות הכי נמוכים, כמו שרבנו אומר בתורה הזאת, הכוונה שאין מציאות בבריאה שאין בה שורש של קדושה. אין כזה דבר. אם אין שורש של קדושה, אז אין מציאות. כל מה שעושה מציאות דבר, זה ההערה הרוחנית והקדושה שחבויה בתוך זה. אז אמר לי אדמור מפורסוב, שבתוך התומעה, השורש של התומעה, זה בעצם החוסר עונים. והחוסר עונים מחבר, עושה חיבור בין אני לעין. שם זה נעשה, זה נקרא איחוד, בין אני לעין. מה הכוונה איחוד בין אני לעין? אי אפשר להגיד שאין אני, כי אם אין אני, מי יקבל את השכר, מי יקבל את העולם הבא? אז ודאי שאדם חייב להישאר קיים, חייב להישאר אני, אבל זה אני בלי פגם, כי מאיר בו העין. וזה, אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה נקרא השגה וייחוד שהאדם מקבל, שהנשמה מקבלת ממקום מאוד גבוה, ואז מתבטל בתוך האדם בעצם שורש הפירוט של חטא אדם הראשון. מי אומר חטא אדם הראשון? איך זה מתבטל? במה שאדם משיג את החוסר אונים שלו. כי רבי צדוק מביא את זה בכמה מקומות, שיש בחינות בתוך הטומאה שהן יותר חזקות מהאדם, ואדם לא יכול להתגבר עליהן בשום פנים ואופן. לא רק זה, ולא רק זה, הוא אומר שגם נולד באדם פחד. נולד באדם פחד, ומה הפחד? שאדם יאבד את חלקו ושורשו בקדושה. יש בחינה כזאת. הוא מביא את זה, בכמה מקומות הוא מביא את הנקודה הזאת, אבל בעניין של פורים, אז הוא אומר שזה מה שאסתר, שמרדכי אמר לה, תלכי לחשברוש, ואם יתבע אותך לדבר עבירה, את תתרצי, ולא על ידי שדה, אלא את תתרצי, ואז אסתר אמרה, כאשר עבדתי, עבדתי. אז בגמרא כתוב, רש"י כותב בגמרא, וזה עוד ראשונים, מה זה כאשר עבדתי, עבדתי? כמו שנאבדתי מבית אבא, אני עכשיו יאסר עליך. זה פירוש אחד. רבי צדוק מביא את זה ואומר, ויש עוד פירוש. היא אמרה לו, כאשר עבדתי, עבדתי, עכשיו אני אאבד לגמרי מעם ישראל. ואם אתה שולח אותי לכזה דבר, אני אאבד את שורשי בקדושה. כי אז הוא מסביר שיש כזה תחושה באדם, שבתוך המציאות של התאווה הידועה, אדם מפחד. יש פחד בעומק הנפש של האדם שאדם יאבד את חלקו בזה, בקדושה. למרות שזה אין כזה דבר, אבל הפחד קיים, וזה דבר, נקודה אחת. והנקודה הבולטת בזה, הקדוש ברוך הוא ישמור את עם ישראל, אבל רואים שאדם שם הוא חסר אונים. יש מצב שזה יותר חזק מהאדם, ואדם לא יכול לעמוד בזה. אף אחד. אין, בבריאה, אין אדם בבריאה. אם הקדוש ברוך הוא לא שומר את האדם, אין מציאות. זה היה הלימוד, הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שרבי עקיבא, שהיה קודש הקודשים, שהיה מלגלג מעוברי העבירה. רש"י אומר, כסבור היה, שאם ירצו, היו יכולים לעמוד בניסיון. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אם כך עוד לא הגעת לעין טובה על המקומות האלה. אז הוא הביא אותו לעין טובה. זה היה על ידי המעשה שכתוב, פעם התחזה לו השטן כאישה יפה, וטיפס על עץ דקל, רבי עקיבא. אחר כך עם רבי מאיר היה את הנקודה הזאת. אז אמר לי אדמור מפוריסוב,
שלמה הקדוש ברוך הוא הניג מציאות כזאת? אחרי הכל, זה אין עוד מלבדו. הוא הניג את המציאות הזאת. למה הוא הניג את המציאות הזאת? זה מה הדבר נפלא. הוא אומר שברגע שאדם מהמקום הזה, לא חייב לעבור את זה, מספיק מה שעברנו בעבר. לכן אמרנו, עכשיו זה היסטוריה, אנחנו מנצלים את ההיסטוריה. בעזרת השם לא יהיה נפילה לשום יהודי בעולם. אבל אפשר לעשות את כל העבודה הזאת שנזכור את החוסר אונים. כל אחד יש לו מצבים של חוסר אונים, שאדם יזכור את זה ויצעק לקדוש ברוך הוא, לא להיכנס לעצבות ולייאוש, אלא משם תצעק, בורא עולם, אני לא יכול. אני לא יכול בשום פנים ואופן. אומר, אז אמר לי אדמו"ר מפרסוב, זה איה. זה התורה שרבנו אמר. ומה אדם משיג בעצם בחוסר אונים, והוא לא כועס על הקדוש ברוך הוא. זה לשים לב, כשעוברים חוסר אונים, אז גם מתעורר כעס. הקדוש ברוך הוא, למה הבאת אותי למצב שאני חסר אונים? אז מה אתה רוצה ממני? אז לעשות שלום עם הקדוש ברוך הוא, עכשיו זה שיחות שלום. זה כל העניין, כל המחאות שרואים ברחובות, כי אין מספיק שיחות שלום עם הקדוש ברוך הוא. ואם מי שמכיר אנשים מהשמאל, צריך להגיד להם, אם הם רוצים לעשות מחאות, אדרבה, נלחמים בשביל הבג"ץ. הרב אמר לי לפני חודש, הוא אמר לי, כל החולקים בכל מיני קרנות, הם כולם מכוונים לשם שמיים, פשוט טועים. אז יש להם... למה הם צועקים בושה? מה? הרב, אני אבין להם צועקים בושה? אז צריך להגיד להם שלפני שהם יוצאים למחאות, גם זה יעזור לפני ההפגנות. זה גם יכול לעזור להם ומתן להם כוח ודעת ומוחין. הם חייבים לעשות שעה התבודדות. לפני כל הפגנה שיכול לעשות שעה התבודדות. זה יהיה הפגנה אחרת לגמרי, ההפגנות. אם מישהו מכיר, מישהו מהשמאל, אולי משפחה או חברים, ידידים, להגיד להם שזה, והם ילכו, יש להם תמימות. רוב המפגינים חושבים שהבג"ץ זה קדושי עליון. באמת הם חושבים ככה, הם מסכנים, הם לא זה. שלשום ניגש אליי מישהו באיזה אירוע. אז הוא אומר לי, תראה כמה הבג"ץ זה שקרנים. אמרתי לו, למה? הוא אומר, יש שם 10 שופטים, 8 אשכנזים, 2 ספרדים בקושי הם הכניסו. אז אמרתי לו, מה, אתה כואב לך? הוא אמר לי, כן. מה זה, אתה לא מבין שזה הזכות של הספרדים? אז זכו לו להיכנס למקום כזה נורא. אדרבה, אמרתי לו, מפה תראה את מעלת הספרדים, שזכו לו להיכנס, שבקושי נכנסים למקום כזה. זה לא גדלי, הפוך. נהפוך הוא. אבל באמת זה בתמימות, הם באמת חושבים שהבג"ץ זה. צריך לעשות את הנקודה של ההתבודדות. אז ההשגה, הנקודה זה, שדווקא בנפילה ובירידה, אדם משיג את החוסר אונים שלו. ונעשה איחוד, עין ואני. לכן הלשון של רבנו בתורה י"ב, באמת אם שמים ללשון, זה יש שם לשון פלאית. למה? כי רבנו אומר, ומי שנפל למקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, ורואה שהוא רחוק, הוא מתגעגע וכוסף להתקרב לקדוש ברוך הוא, על ידי זה, ככה לשון של רבנו, זה עלייתו ותיקונו. רבנו לא אומר שם עבודות. רבנו אומר, רק תכיר את האמת, שאתה רחוק מהקדוש ברוך הוא, ותצטער ותתגעגע, אז רבנו על זה אומר, וזה תיקונו ועלייתו. לכאורה, רבנו, תן פה סדר של תעניות, אוקיי, החסידות אומרת לא תעניות, לפחות שנתיים התבודדות כל יום, 3 שעות, שעתיים, סדרים חמורים של עבודה, רבנו לא אומר, כי למה? כי שם הבירור של המקום הזה זה גם לא שייך להגיד עבודות, זה שם בדיוק המציאות של אי העבודה. החוסר אונים שאדם מכיר ומשיג את החוסר אונים, לא כועס על הקדוש ברוך הוא, לא רב איתו, לא עושה, יוצא להפגנות נגד הקדוש ברוך הוא, ברגע שאדם רק רוצה להתקרב אליו, ואני לא מבין למה הקדוש ברוך הוא הביא אותי למצב הזה. אני לא שואל שאלות, אני לא מבין למה. אני רק נכנע לקדוש ברוך הוא מתוך מהמצב הזה, אז רבן אומר, זה תיקונו ועלייתו. ואז נעשה ייחוד אני ועין, וייחוד אני ועין זה בעצם שבתוך האני מאיר אור עצום ונורא, שאדם רואה שהוא נפרד והוא לא נפרד. יש פה התקללות, אנחנו לא יכולים להבין את זה היום. במציאות שלנו אנחנו לא מבין איך יש מישהו נפרד, שזה כל נשמה בפני עצמה, היא נשמה, ובד בבד היא חלק אלוקה ממעל.
ואין שום פירוד בינה לבין הקדוש ברוך הוא. זה ההשגה שתהיה ל, ל, לעתיד לבוא. אז זה, זה מה שאמר לי האדמו"ר מפוריסוב, שהכל הסוד של הירידה ל-49 שערי טומאה, ל-50 שערי טומאה, זה היה כדי להשיג את החוסר אונים, וב-49 שערי טומאה אמר לי ככה, הם השיגו שכמעט כל יציאת מצרים זה היה רק על ידי הקדוש ברוך הוא. כמעט כל היציאה של מצרים, ולכן לא הייתה גאולה שלמה. הכמעט הכל היה בזכות, הכל, זה שהם השיגו שכמעט הכל היה ברחמי השם, בזה למעשה עם ישראל זה, לא יצא לגאולה שלמה. כי הגאולה שלמה תהיה שלא נשיג, שנשיג שגם אין כמעט. שהכל זה, זה הכל זה ברחמי השם. זה ההבדל בין ה-49 שערי טומאה. אז מה, 49 שערי טומאה לא פעל בנפשות מספיק להעיר בהם את החוסר אונים כמו ה-50 שערי טומאה, ואז הלכה למעשה, אנחנו עוברים את זה הרבה מאוד. עכשיו אנחנו עוברים הרבה מאוד את הנקודה הזאת, וגם הוא אמר לי שזה יקרה כי זה לקראת הגאולה, זה הכל הולך ומתעצם, טוב ובואו, שאדם לא מבין בכלל מה, מי נגד מי, מה רוצים, רואים, עדיין יש להם דמיון שהם חושבים שהם יודעים משהו, אבל כבר הכל זה, לדעת, להביא אותנו, ולא משנה עכשיו באיזה צד, כל מקום של חוסר עונים, שאדם נמצא בחוסר עונים, אז לא לחוס על הקדוש ברוך הוא, לא להיבעל, ולא להתחיל להשים את עצמו, להגיד לקדוש ברוך הוא, רק אתה יכול, רק אתה יכול להציל אותי. אני רוצה להתקרב אליך, ורק אתה יכול להציל אותי. במציאות הזאת, זה עושה את הפעולה הכי גדולה, וזה נקרא בעצם ייחוד הגאולה. ייחוד, אז הרמח"ל מסביר, שזה מתקן את שורש הפירוד באדם מחטא אדם הראשון. כי בחטא אדם הראשון נכנס פירוד, והייתם כאלוקים. כי בכל אנחנו יכולים להסתדר. עכשיו, נדע שבאופן כללי, העבודה שלנו באמת מחולקת לשתיים, חיצוניות ופנימיות. יש לנו עוד הרבה עבודה בחיצוניות. זה כן לקחת אחריות, וכן להשתדל ולמסור את הנפש. זה העבודה בחיצוניות. כשאדם בחיצוניות זה אמת, זה לא שקר. זה, כשאנחנו נמצאים במצב הזה, זאת אומרת, שאדם יכול לעשות משהו, בין אם זה סור מרע, בין אם זה עשה טוב, האדם חייב לעשות. האדם חייב לעשות את זה. ומתי שאו בהתבודדות, או שהקדוש ברוך הוא מביא את האדם למצבים שהוא חווה בתוכו את החוסר אונים, חולשה, ואני זהו, לא יודע, סגר עליי המדבר, הכל כבר זה, אני כבר לא יודע, שמה להתחבר עם העבודה, עם העבודה הפנימית. סביר לסיום שם. פעם היה איזה זמן שהאדמו"ר דיבר על, על העבודה של תאוות אכילה. נתן סדר עבודה. ומה, מי שעשה את הסדר הזה, יכול לצאת מתאוות אכילה. אז מישהו שאל אותו, אמר לו, הרב, מה, אם אני עושה את הסדר הזה, זה אפשרי לכל אדם. אני יוצא מתאוות אכילה? הוא אמר, כן, בקלות. תעשה את הסדר הזה. אחרי שבועיים שניסינו את הדבר הזה, אז אמרנו לאדמו"ר שהוא לא גילה לנו שיש במזלג או בקפית, יש משוך שם חומר מיוחד. שברגע שתוך כדי אכילה אדם רוצה לעזוב את היד מזה, הוא לא יכול. היד נדבקת לכפית ולמזלג, ואדם לא יכול לעזוב את זה בשום פנים ואופן. אולי אחרי 3-4 שניצלים אפשר לעזוב, אבל לא לפני זה. יש, זה דבקות. כוח המשיכה. אז שאלתי את האדמו"ר, אמרתי לו, מה עושים? מתפללים, עושים את כל ההשתדלות, את כל העבודה, וכשמתחילים לאכול, באים עם כל הכוונות, בביס הראשון זוכרים עדיין שהתפללנו ושהיו כוונות, בביס השני זה משהו מתשטש, ואחר כך נזכרים אחרי 3 צלחות מלאות, נזכרים שבעצם רצינו לעבוד על תאוות אכילה. אבל מהביס השני עד 3 צלחות, שכחנו בכלל שאנחנו באיזושהי כוונה של עבודה. אז אמרתי לו, מה עושים במצב כזה? שאלתי אותו. זה אמר לי דבר נפלא. אמר לי, ואז אפשר לעשות את העבודה הכי גבוהה של ביטול תאוות אכילה. אמרתי לו, אחרי 3 צלחות? אמרו לי, כן, אחרי 3 צלחות אפשר לעשות עבודה. מה? אמרתי לו, מה העבודה? אז אמר לי, שב עכשיו על השולחן, גמרת 3 צלחות, גמרת. ראית כמה אתה יכול לעשות את העבודה הזאת? בביס הראשון ואחרי 3 צלחות אפשר, אבל בין לבד אנחנו חסרי אונים לגמרי. אז אמר לי, עכשיו תלמד לימוד מאוד גדול.
ותגיד את זה לקדוש ברוך הוא, או במחשבה או בדיבור, לא משנה. תגיד לקדוש ברוך הוא, כשאתה עוזר לי, אני יכול להיות מלאך. רגע אחד אתה עוזב אותי, אני בהמה. לפני שהתחלתי לאכול, עזרת לי. הייתי כמו מלאך, התפללתי, באתי בהכנות, באתי אחד הצדיקים של הדור, באתי לשם. רק רגע אחד, השכחת ממני, לקחת ממני את הסתיה דשמיה, איפה אני מוצא את עצמי? בהמה. זאת אומרת, בעצם, מה שרבן אומר, פעם מלאך, פעם גלח, פעם מלאך, פעם כומר, זה כשהקדוש ברוך הוא מחליט לעשות לנו מלאכים, אנחנו מלאכים. הוא לוקח את עשיית הדשמיה, והוא רחום מחפר אבון. אז הוא אמר, תלמד מזה את החוסר אונים שלך. מהמקום הזה תלמד את החוסר אונים שלך, ואז זה התיקון של הפנימיות. ההשתדלות זה העבודה החיצונית. החוסר עונים זה נקודת העבודה הפנימית. למה אנחנו אומרים את זה? כי זה, עכשיו זה מצוי לכל אחד בכל מיני בחינות. זה, צריך לדעת, זה בא בכל הרובדים. פעם בא באיזה מידה לא טובה, פעם באיזה תאווה, פעם פתאום יש לאדם חרדות. כל אחד עובר מה שהוא עובר, והקדוש ברוך הוא מכריח אותנו להגיע לנקודה של החוסר עונים. ורואים שכל יום זה רק הולך ומתעצם. אנשים כבר לא יודעים, טפסים על קירות, מרוב בלבולים, מרוב משיגונות ומצוקות שעובר, ואין מה לעשות. מה אפשר לעשות ברגע שאדם הגיע לכזה מצב? להתחבר, זה כל זה בשביל לחבר אותנו עם הנקודה הפנימית. והנקודה הפנימית, לדעת זהו. בעולם, אני לא יכול לעשות פה, אני חסר עונים, ולא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. זה, לכן צריך לעשות שיחות שלום. השמאל, הימין, רוצים לדבר, אני לא יודע, הם לא מדברים. מה זה השמאל והימין שרוצים לדבר? למה קוראים להם ימין ושמאל בכלל? מה השורש של זה? כל העבודה, רבנו הרי כותב את זה הרבה, כל העבודה שלנו זה לאחד את החסדים והגבורות למידה אמצעית. לכן זה יש, עכשיו מכיוון שאנחנו לא עושים את האיחוד הזה בין החסדים ובין הגבורות, אז השמאל והימין בחיצוניות רבים אחד עם השני. זה אנחנו אשמים, אנחנו צריכים לעשות זה. מה זה העבודה של חסדים? צריך לעשות חסד, אבל צריך לעשות בגבול. אז הגבול זה האיחוד של החסדים והגבורות. שלום בית. מה? שלום בית בגוף. כן, בתוך, זה בדיוק, זה שלום בית בתוך האדם. אז צריך לעשות, לכוון, להגיד בהתבודדויות, בתפילות, אבא תעזור לי לעשות איחוד של החסדים והגבורות בתוכי, ואז מתגלה המידה האמצעית שנקראת תפארת. והעיקר זה להגיע לתפארת. זה המידה. זאת אומרת, מה זה התפארת? זה להשתמש בחסדים ובגבורות במידה הממוצעת. כי אם אדם יעשה אין סוף חסדים בלי גבולות, אז אנחנו מבינים, זה כבר שיגעון. אם אדם ילך רק עם גבורות, גבורות הוא מחפר אבון, הוא יתחיל לראות באנשים. זה בלי המתקה של הגבורות. כל הנקודה היא זה לעשות שילוב בין החסדים והגבורות. אם מישהו מכיר, מישהו מהממשלה, אולי לשבת על הנקודה הזאת בשיחות. זה, אולי על ידי כך הם... אבל הוא באמת, מה עושה את האיחוד של הכל, זה אדם חסר עונים, אבל לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא שאנחנו חסר עונים. כי ברגע מתעורר כעס על הקדוש ברוך הוא, למה עשית אותי חסר עונים? למה פתאום נכנס בי איזה שיגעון לעשות תמיד את זה בדרכי שלום? למה, מה היסוד של דרכי שלום? הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב איתנו איך להנהיג את העולם. בוא נקבל את זה על עצמנו. שפחות קצת הוא יודע יותר טוב איתנו. נסכים עם ההבנה הזאת. בעזרת השם אנחנו מתכוונים כמו כל שנה לעזור למשפחות עניות ונזקקות שלא יהיה חסר לשום משפחה יהודית בליל הסדר ובכל הפסח ממוצרי המזון כמו עופות, בשר וכדומה. כל מי שרוצה ליטול איתנו חלק במצווה הגדולה הזאת מוזמן להתקשר אלינו ולתרום דרך האתר או בטלפון, ובעזרת השם נזכה שכל עם ישראל לא יחסה לו שום דבר, ובזכות מצוות הצדקה והחסד נזכה לגאולה ברחמים ובחסדים. לתרומות חייגו 02-650-2929, 02-650-2929, או באתר העמותה.